קודם כל, הערה חשובה. קודם השיעור הזה, השיעור שלנו המשך לפני ולא תיתן מכשול. ודאי שלא נגמר בפעם הקודמת, יש כמה הוספות כהנה וכהנה. כל מקום ההלכה שאני מקטים כאן לגבי מים אחרונים, שהרבה נכשלים בזה, אני אבקש, אני אומר לכם, תמסרו את זה הלאה על כל העולם. מה הוא? לגבי מים אחרונים, אלה שעושים טיפות, הם פשוט מבלבלים את המוח, דברים בטלים ובוטלים. היותר טוב שלעשו שטויות. יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, פרקי אצבעות, מכאן, כל זה, או היד כולו. אבל אלה שעושים טיפות, הם עתידים לתן את הדין. זה גם ארצי דרגבי מאחרון, או שלא עשו. אבל לא נהוג לעשות. מה שבקש, לא נהוג. אני אומר הלכה. או שתי פרקי אצבעות, זה הכי נימום, כן? שתי יד פרקי אצבעות, או מי שרוצה יותר טוב, כל האצבעות. כל האצבעות. מי שרוצה לעשות כל היד, יכול. אבל זה יותר קבלה. אני אומר הלכה למעשה, מי שעושה טיפות הוא פשוט מבלבל את הראש ועושה שלוקדים. אני עוד דבר אחד לגבי נטילת ידיים מסעודה, אני לא זה הנושא שלנו, אבל מה לעשות, לא תמיד שומעים. ידיים מסעודה, מי שרוצה לאכול לחם בשיעור כביצה, ביצה פירושו ביצה, ביצה בינונית, שיש היום, ביצה זה ביצה. לא ביצה, זה גמל, ביצה. מי שרוצה לאכול לחם שיעור כביצה, אפילו בלי קליפתה, בסימן קופנון ח' מברך על נצילת ידיים. טוב, עד כאן ניכנס לעניין שלנו. בעניין נטילה של אבותי, אם אני רואה מישהו שנושא רק כאן. שמע, אדון נכבד, ברכה ראשונה על הכל, תמיד אפילו כלשהו, מברכים ברכה ראשונה, כל הברכות, חוץ ממה כאשר אומרים על אכילת מצה, על אכילת מרום, כיוון שאומרים בברכה אכילה, אז אין אכילה פחות מכזית. אבל בעל מה כל הברכות אפשר לברך אפילו כל שבוע, חוץ, אני אומר את זה, סומסום. לא, סומסום, הדבר, אין אפשרות לאכול סומסום. הוא מתחבא באוצרות שיש בשיניים. אז כל הברכות, ברכה ראשונה, תמיד מברכים ולא כל שום. עכשיו, אני אכנס לעניינים. מים אחרונים. אפשר לקחת מבקבוק, לעשות את זה, והמבקבוק עצמו הלך לשימוש, כי הוקצו אותו למים אחרונים, או שרק משהו השתמש נחשב כמים שצריך להיזהר מהם? מה שנשאר. ביחד, פרטי ביחד. טוב, עכשיו הנושא שלנו היום, מקווה שנלמד אותו טוב, האיסור שלפני העברות איתי מכשול. אני אתחיל מהאמצע, אחר כך נצא הרשם אולי נחזור לזה. בחושי משפט, סימן שימפה, האומר לחברו, שבר כליו של פלוני על מנת שאתה פטור. ראובן, אומר לי שמעון, שבת כליו של לוי, ואתה תיפטו בשברו, כרובן לשמעון של לוי. הרי זה חייב, אבל פי שעושה, הוא חייב לשלם, העושה ממש. מי זה עושה? שמעון. הרי זה האומר לו, הוא שותפו בעוון, ורשע הוא שהרי הכשיל עיוור וחיזק ידי עוברי עבירה. בקיצור, על מה הוא עובר כאן? לפני עיוור. לפני עיוור לא תיתן מכשול. זה הלכה שלה בחושי משפט. טוב, אני עובר הלאה. יש איסור, הדבר הזה איסור לפני עיוור לא תיתן מכשול. למי יש כידוע שבע מצוות בני נוח, שהגויים מצווים בהם, ידוע לכם. שבע מצוות בני נוח. אם אדם מכשיל גוי, למשל, איזה דבר אפשר להכשיל גוי בשבע מצוות בני נוח? גזל, גזל, לגרום לו שיגזול. עבר מן החיים, לא לגרום, מה שרק שואל, לא? עריות.
אפשר אותו בגזלה. או, תגיד דבר שיותר קל. אבר מן החי. אבר מן החי. מה זה אבר מן החי? חותך מהבהמה קשה לחיה, אבקש לא לטעוץ. כמה פעמים ארצי את זה כאן. יש הבדל בין אבר מן החי לבין לא תאכלו על הדם. כשהוא שחט אותו. רק שחט אותו. בשניהם... אסור. למי אסור? לא רק ליהודים, גם לגויים. בשניהם אסור. אלא מה ההבדל בין זה לזה? אבר מן החי זה אסור תמיד ולעולמים. אם יהודי אכל אבר מן החי, מה הוא חייב? מלכות. חייב מלכות, כמו כל האיסורים. חייב מלכות. ואם הגוי אכל אבר מן החי, הוא עבר... יפה אמרת. טוב, עכשיו אני נמוך. וכל השבע מצוות אכל מיטה? כל השאר המצוות לא יחייב מיטה? כן. כן, זהו, זהו, שבע המצוות. גם אם הוא שבת, כולל גם אם הוא שבת, גוי ששובת חייב מיטה. נוסף על השבע. טוב, בזה אל תערב, לא תערב. נוסף על השבע, משהו. זה צריך, יש לדון בדבר מה שאמרת. אדם פחות משווה פרוטה, גם יחייב מיטה? טוב, גבי גוי רצית לומר. כן, שבע מצוות בנינו. טוב. איפה רואים בכלל ששבע מצוות בנינו נוח שייך בכלל למי שאינו גר תושב? אינו גר תושב? כן. אני דאגתי לא את רמב"ם, שזה שייך לכל הגויים. טוב. נעזור את הנושא, זה לא, אני לא בא, זה לא... זה לא נשמע נפקמין. בקיצור, אפשר להתקדם? גבי מצוות, מצוות לפני עיוור לא תיתן מכשול. אולי עוד פעם הדבר הזה כולם, אמרתי במה קודמת, מה יהיה הדין? כאשר אדם ראובן הכשיל לשמעון לעבור איסור דרבנן, לא דאורייתא, כגון... ממש הכשיל אותו לעבור איסור דרבנן, איזה איסור דרבנן ממש בפועל? הכשיל לאדם את חברו ישראל? כן, יהודי הכשיל את חברו... נתן לו לאכול עופות עם חלב. טוב, טוב. עכשיו, מה הדין המכשיל, המכשיל, איזה איסור עובר? לכאורה, אם אדם מכשיל את חברו באיזה דבר, בעלמה, את שרה, את שרה, המכשיל, איזה איסור עובר? דאורייתא. דאורייתא. עכשיו כאן, כאשר הוא מכשיל אותו, זה לא גוי, ליהודי, מכשיל אותו באיסור דרבנן, לכאורה, זה לא פחות מעץ הרעה, אז מן המכשיל יעבור, שמה יעבור, זה יכול להיות. בקיצור זה לא ככה. אז מה, אז לא קורה לפני של דרבנן? המכשיל עובר איסור דרבנן. לפני של דרבנן? זה המסכן, יש. למה, חשוב על להסיס את כדבר השאלה, בגלל שהכשיל אותו באיסור דרבנן? אם הוא הכשיל אותו באיסור דרבנן, אז... די הוא לבוא מן הדין, להיות כאן נידון. זאת אומרת, יוצא שהכלל הרב, שאם הוא הכשיל אותו באיסור דאורייתא, הוא עובר איסור דאורייתא לפני עיוור. אם הוא הכשיל אותו בלעבור איסור דרבנן, הוא עובר על איסור דרבנן שלא עיוור. כן, יש איסור דרבנן לפני עיוור. עכשיו, יש כאן מה דבר לדון בו. למדנו בפעם הקודמת, מתי עוברים איסור דאורייתא בתרי עברי דנהרה? מה זה תרי עברי דנהרה? למשל, כאן נגיד שהשולחן זה הנהר, הנזיר יושב כאן, עומד, והמושיט, המושיט יין לנזיר. שבלי זה הוא לא יכול להגיד. אם לא היה מושיט לו, הנזיר לא יכול לשתות. זה נקרא תרי עברי דנהרה. פירושה, זה למשל הגדרה, אם הנכשל, אם הנכשל לא יכל להיכשל, אלא בגלל שהמכשיל הכשיל אותו, אז זה נקרא תרי עברי דנהרה. זה פשוט דאורייתא, דאורייתא. מה יהיה הדין? לא תרי עברי דנהרה, אלא בעברי נהר אחד. כלומר, הנזיר, הנזיר והמושיץ בצד הזה של הנהר. כלומר, בלעדיו היכול להשיג. טוב, זה...
אני לוקח לו אולי יותר זמן. זה וזה גורם. זה נטו... רק קירב לו את ה... נטו מסייע בדיוק. בקיצור, עברי דנהר אחד לא עוברים איסור דאורייתא, אלא דרבנן. למה דרבנן? כיוון שגם בלי זה הוא היה יכול להיות. למה בכלל? דרבנן לא. הוא רק קירב לו, עדיין מסייע, משהו מה, מסייע... מסייע למה? בידי הרבנן. כל העומד לאכול כשומת. ולא בטוח אבל. הוא היה הולך לגעת את זה לבד. היה לו אפשרות. האמת היא... זה יש מי שאומר שעובר איסור דאורייתא. ואני מבין אותם, ההבנה היא ככה. אם אדם מכשיל את חברו בעת צרה, עת צרה דעלמא, לקנות את הבית. עליו תקנו, בית באמת לא בסדר לקנות. עשו לי את הדבר הזה. בית שהוא רטוב, נכנסו בור, ציוות, צריכים לקחת לבית חולים, כל מיני דברים כאלה. יש הכל. אז בעת צרה דעלמא, אם אדם מכשיל בדבר שהוא לא טוב, עובר איסור דאורייתא. עכשיו כאן, למה נחשוב איסור דרבנן פחות מעת צרה? כמו מתי יצר לך, יצר לא טובה לחברו. לא, אז לא מבחינת לפני עיוור. לא, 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 לפני עיוור. הנה חינם מזה, לפני עיוור, למה לא? מתי יצר לך. הקושיה מאתריה עברי דנהלה, שהגמרא כותבת במפורש, רק אז. הרב, אחד שמחשיב... רק רגע, את הנושא הזה. בקיצור, מה בידי לעשות? הקושיה, קושיה. אינני יודע תירוץ. כל מקום. התוספות אומרים שעובר איסור דרבנן, ואפשר להבין אותם. מה יש להבין? הדבר הזה לא מובן. אם הנכשל בעצמו עבר איזה איסור דרבנן, אתם קצרים כאן. איך המחשיב? איך המכשיל תעשה אותו יותר? לא יכול להיות דבר כזה שהמכשיל יהיה יותר חמור מהנכשל. למה שלא? הרי זה שתיים איסורים שונים. אני אמרתי על זה. זה שתי עבירות שונים. אבל... אחד עובר על לפני ברות המכשול, ואחד עובר על האיסור. לא יכול להיות, אמרתי סברה פשוטה, לא יכול להיות שהמכשיל יהיה יותר חמור מהנכשל. למה נכשלו במזיד, נכשלו בשוגג? אם המכשיל הוא במזיד, יודע שהוא הולך ונכשל, רגע, והנכשל הוא בשוגג. לא נכשל אפילו לא יודע. לא ברור לו שהוא עושה עבירה. חושב שזה קשר ולא קשר. זה משהו אחר. זה משהו אחר. טוב, אין לי יודע מה להגיד בזה. כל מקום, לא מתקבל על הדעת שהנכשל איסור דרבנן והמכשיל דאורייתא, אם כן המסקנה הלכה למעשה, המכשיל בדבר שהוא איסור דרבנן, המכשיל גם אותו דבר כמו הנכשל. אבל אדם שמכשיל כתם לחברו, איך נדון את זה? כתם. כתם, של ישנית דם. טוב. הנה הרב, נתנו פה דוגמה טובה, אם אדם בא אומר למישהו... רגע, יש שאלה, רגע. הוא אומר, מה יהיה הדין? רבי עקיבא אומר, היה הדין כתם, שהוא באמת אסור, והרב, רב מדובר רב? כנראה. נפקא מינה, יש הלכה. רב של המן. השואל לא היה פושע, הוא הלך לשאול רב. אי אפשר להשאיר אותו גם. זה לא פשוט. טוב, זה לא פשוט, יש דינים בחושי משפט, לגבי, אם נתן ממש, מה שבני עשה בפועל, כאן הוא שייך בפועל, אלא הוא אומר לו כך. איני יודע מה להגיד בזה. טוב, זה רשקני. מה הדין אם אדם מכשיל את חברו לבטל מצוות עשה? איזה מצוות עשה ידוע לנו? כגון מצוות סוכה. איך אפשר להכשיל לבטל מצוות סוכה? וזה אומר? הוא פוסל אותה בלי שהוא ידע. שם למעלה. כן, עשה בפועל. שהוא פסל. למעלה באופן שפסל אותה. לולב, אותו דבר. יש אומרים שעובר על לפני עיוור לא תדעי מחשב מן התורה. דווקא מינה שהמכשיל
פסול העדות מדרבנה, כמו שכתוב, זה משפט המדלית, כל מי שעובר איסורי נרד. והדבר הזה, איזה עבירה הוא עושה האדם הזה? מבטל מצווה, לא שעבר איסור, מבטל מצווה, סוכה ולא גם. הוא עבר, מנע ממנו מלעבור, האם המכשיר עובר איסור דאורייתא או דרבנן? מה שרשום אצלי, יש ספר לב שומע, הובא בספר שדה חמד מי שרוצה. אני אדם רזיל, לא בדקתי, לא עיינתי בו. אבל אם הוא מכשיל אותו זו שאלה יפה. הרב דוגל שאל את זה, אני משם אמרו, אני לא... טוב, בסדר. הרב מחביא לי, הרב יחביא לרב דוגל. טוב, בסדר. רב, זה מאוד רצוי בהרבה בתי כנסיות בארצות הברית וגם בכל העולם. יש איזה וודקה ודברים לקידוש. וודקה. וודקה. אז אם... האם זה אסור להשתכר, אם זה, אם כל הקהילה משתכר, מותר להניח יין או דברים כזה בשולחן? להשאיר אותם להשתכר כאילו? לא, כי הם אולי הם עושים ככה, באירופה מקדשים את הדברים. מאוד מצוי. רצית לומר, עושים את זה בבית כנסת. כן, כל הזמן יש כאילו. טוב, אני אגיד לכם דבר יפה, מי שאמרת העניין הזה. איפה שאני מתפלל כל השנים, עשרות שנים, באותו מקום, עשיתי גם שיעורים, נהגו, אתם יודעים שאוכלים קוגל, קוגל זה מין טרוטו, בסדר. הייתה איזו שמחה ביום שבת קודש, את כנסת באר שבע, כך קוראים לה מתקשב. קיצור, חילקו קוגל לכולם וגם לי. איפה אני אוכל את זה? בבית כנסת, אני לא בבית כנסת, לא יכול להיות, אין דבר כזה לאכול קוגל. בסדר. קיצור מה עשיתי, יצאתי מבית הכנסת לחוץ, אבל פשע יקר, ושם אכלתי. מה עם קידוש? היה קידוש. וגם עושה אותה? כן, טוב. שמעתי בפנים. בקיצור, כאשר ראו שאני לא אוכל, לא פעם אחת, כמה פעמים, לא נעם להם. אז ממילא מה עשו? הלכו וסידרו בחוץ, איזה מתקרה, שיעשו את זה בחוץ. זאת אומרת, אף על פי שבפנים, למשל בחורף, בפנים נעים להם, בחוץ לא עשו את זה. אם אומרים דבר תורה, אם אומרים דבר תורה, באותו קידוש, עכשיו, זה הופך לסודת מצוות. היום ככה נוהגים, להגיד דבר תורה. רצית לומר, קידים בן ישיבה, בן ישיבה שהוא אוכל, בשעה שהוא לומד. כך רצית לומר. אבל... כשנכנסים אוכלים בדוח, כשהקידוש הופך לסודת מצווה. הציבור הזה, דבר תורה, זה דבר תורה. טוב, קיצור, אני הקפדתי על זה, אני גם מקפיד. שאני אספר, לא בישיבה כאן, בישיבה אחרת, לפני הרבה שנים, אני יושב בישיבה שמרחם עלינו. הייתי אתן שיעור סמוך לדלת, לכניסה. נכנס בכניסה בחור, מהישיבה בחור, עם פלאפל. פלאפל עם קוקה קולה וקש, בריס גלי ככה נכנס. זה בעזות הרב? מהישיבה, בחור ישיבה. אני הדבר הזה, דיברתי איתו, מאוד הדבר הזה כואב, ריבונו של העולם. לך תחילה, איפה הוא אוכל את הפלאפל הזה? שמתי, אני מדבר מה שאני יודע, נעלם. דווקא בית המדרש, בואו נשאולה, יש מקומות אחרים. ממנה, כל ההיתר של בית המדרש מקלים בו, לא טוב שבן ישיבה יפסיק מלימודו וילך לאכול, יפסיק ללמוד מקום אחר. הרב, אתם עושים את זה.
אז מקלים עליו שיוכל שם. אבל לעשות את זה לכתחילה, אלא זה לא היטב, לא פלפולים ודברים אחרים. הדבר, מישהו חכם, אגב, הדבר הזה יצא טוב, כי אחרי שלא הוא כך, החליטו לבנות רחבה גדולה עם תקרה, שם אנחנו עושים את הכל כל הזמן, שנים, הנה, הרבה מאוד שנים. דבר קטן, יצא לו טוב. טוב. אם זה מוסיף לו, מה? האם זה בעיה של לפני עבר, תכלס? עכשיו, לפני עבר, יש דברים לפני עבר. או תרע עברי די נהרה, או עבר על נהר אחד. תרע עברי די נהרה פירושו, כמו שאמרתי מקודם. לולי המכשיל לא היה נכשל, נכשל. כי תרע עברי די נהרה, איפה היה נמצא? לא בעבר שנמצא בו הנזיר. אלא בצד השני, לולי המכשיר, לא היה נכשל, זה דאורייתא. אבל אם הנכשל יכל להשיג את היין, כגון בעבר נהר אחד, עבר נהר אחד, ושם יש יין, אם המכשיל נתן לו, לא עובר איסור דאורייתא, אלא איסור דרבנן. רב, אם זה מוסיף... תן לך כמה עוד. אם הוא למשל, הוא נכנס לבינה לאכול בשביל לשמוע שיעור. אם זה מוסיף לו בלימוד, לא גורע לו מהלימוד, מה הדין אז? אם זה לצורך הלימוד. עכשיו, ועשית כחמתך, מה שאמרתי מקודם, לבוא לך תחילה זה לא שייך, אבל נמצא לימוד. אלה שיושבים בישיבה ללמוד, כדי שיתב להם בלימוד, היה רעב, אמרו חכמים, לא נכון שילך לביתו לאכול ולחזור. הנה יש כאן ביטול תורה, אז הכילו בדור הזה. טוב, נתקדם. אני מתחילה להביא אוכל, נגיד אנחנו, פה, בבוקר, אני מתחילה להביא אוכל איתנו, בשביל הלימוד. ולאכול פה. יפה, יפה שאלת. צורך הלימוד. טוב, אני מציע לכם, לא כדאי לשאול אותי בדבר הזה, כיוון שאני בדעה לאסור. אחרים יגידו מותר. אני סבור בית המדרש, מה שאמרו, כאילו, טוב, אני אספר סיפור קטן. הייתי בארצות הברית, בניו יורק, ברוקלין. באו לעשות שבע ברכות. איפה? זה משהו שבע ברכות לחתונה. איפה עשו שבע ברכות? בבית כנסת. שאלתי, התארתי בבית, שאלתי את בעלת הבית, בעלת הבית, כלומר, האם של הבת, לא רק מי, שאלתי אותה, למה אתם עושים, שימו לב לתשובה, שאלתי אותה, למה אתם עושים שבע ברכות בבית כנסת, הרי זה בית כנסת, בית המדרש, מה יענת לי, זה יעזור לכם. מה אתה רוצה שאני אלכלך את הבית שלי? זה מה שם. מדובר באישה. הרב, אבל הוא לא מדבר, כל אופן, השאלה היא לא שעושים איזשהו קידוש או משהו דבר. הוא לצורך הלימוד, שיהיה רצף בלימוד, הוא מכניס אוכל בשביל לאכול, ולא צריך לצאת באמצע ולחזור. זה משהו אחר. יכול להיות שאפשר. כן, תוך כדי. טוב, מה אנחנו רוצים לאכול פה? אבל אבקש לא להעביר אותי מהנושא, לא אבקש לך להספיק. מה הדין לסדר חופה וקידושים למי, לזוג שאינם שומרים תורה מצוות? כאן אני מכניס דבר חזור להלכה. בא אישה אחת, רוצה להתגייר ביישוב אדם, ביישוב אדם. כן. וכשהוא בא להתגייר. שמה איך שקרה, לא יודע מה קרה איתי, הביאה את זה שרוצה להתחתן עמו. הוא יהודי, והיא גויה. הוא רוצה להתחתן. טוב, אני לא מתעסק בדבר הזה. קיצור, מי שמה, לא יודע מה קרה לי. שאלתי אותו, את הבעל, שהוא היהודי, האם אתה נימול? אמר לי, לא. למה לא נימול? דחותי. אמרתי לו, חשבתי אולי כואב לך, דברים כאלה, אני מוכן לקחת על אחריותי שתימול
על חשבוני, מכל כל, גם לקרוא לך שום כאב. זה היינו, למשל, הרדמה. הרדמה. לא. מנסה להפיס אותו. לא! לא. אמרתי לגברת, אני לא יכול לגייר אותך. אם היא מוכנה, רוצה להינשא עם אדם שהוא מילה, מילה, אתמול היה... ברית. ברית. שמיים וארץ עומדים על מילה. מילה. זה דן מהבית בית, משרות יעין שם. והוא לא רוצה, אז אני לא מוכן. הלכה. אם לא הייתה אומרת כלום, טוב, אני אמשיך הלאה. מה עם זה שהיא רוצה להתגייר בשביל להתחתן עם פלוני? הדבר הזה, דנו בו, אתם לא נוגע לזה, דנו בו למעשה פוסקים אחרונים מקילים. גמרנו? גם אם יודעים אחר כך שלא תשמור כל כך תורה ומצוות. עכשיו ככה, לגבי... הוא לא הולך לעזוב אותה. הסידור חופה וקידושין, זוג שאינם שומרים תרד המשפחה. האם מותר או לא? מה היה השאלה? האם כאן מכשיל אותם לפני עבר לא תיתן מכשול או לא? מה אתם אומרים? לא מכשיל. לא מכשיל, זה היה שלך, אתה אומר להם מה הם צריכים לעשות את זה? אבל הוא מרוויח פה משהו, שלפחות הם לא נשואים. כן? אבל אולי זה לא. צריך לפסול את העדים לפי הרב? מה? לפסול את העדים? לא, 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 לא קשור, לא קשור. אבל זה... למה לא? הוא אומר הפוך. קודם כל, הרבה אנשים אחרי שמתחתנים, יותר סיכוי שהם יתחילו לחשוב אולי לשמור תחת המשפחה בהמשך. מי אמר? זה בטח קורה המון בציאות. שאלה אחרת, מותר להכיר לאדם שלא שומר תורה ומצוות בחורה? בעיקר. לשדך ולהכיר ביניהם, כי הרעיון... טוב, אתה מוכן שאני אגמור איזה יחקר לפני לך, בסדר. בקיצור הדין הזה, מה שרשום אצלי, כמה פוסקים אומרים שמותר. מי הם הפוסקים? חלקת יואב, שריד אש. יודע מי זה שריד אש? ארבעים ברק. ארבעים ברק, מי? מרוסיה, לא? לא רוסיה. אה, לא. שווייץ. מנחת יצחק. מנחת ישראל בא... הרב בייס, יופי. הרב בטוח. בקיצור... הרב... גם הדרדר, יא נגמר. הם אומרים שמותר. טעם פשוט. הדבר הזה, אני לא הייתי צריך אותם, רק אמרתי אולי לסבר את עוד שכם. כשאדם עושה חופה וקידושין, מה הוא כאן? איזה מעשה הוא עושה כאן? מה המעשה שהוא עושה? מחתן אותם. האם החיתון הזה, זהו איסור? יביא אותם לאיסור, להפך, להפך, אין נשואים, ככה לא נשואים. אז מה ש... זה העניין שלהם, זה העניין שלהם. הרב, שאלה אחרי שקצת תזנה, אז אתה אוכל לחתם. הרב, אני שומע לשבבים דווקא עדים פסולים, כי הרבה נשים מזנים. הרב דיבר שאם יש חשש שלא יהיה שתיש. הרב דיבר אם יש חשש שהם לא יתגרשו, זה מה שאתה דברים. שלא יהיה שתיש. אולי תלכלי, אחד. אני שמעתי שהיום מביאים הרבה עדים פסולים כי אחרי הנישואים יש הרבה מזנים ושלא תהיה יש תיש, שהאיסור יהיה פחות. זה משהו אחר, זה משהו אחר. אם האישה, מה שאמרת, השם יצילנו, אם יחתנו אותה כדת וכדין, אז היא יש תיש והיא עוברת עבירה שחייבת עליה חנק. אז מי גרם את זה? הוא כאן. כי אם לא הייתה נשואה, לא הייתה עוברת. אבל למה לא אומרים אותו? אבל הרב, למה לא אומרים אותו דבר פה? הרי מה שהוא עושה באותו זמן זה רק לחתן אותם. זה עניין שלהם אם היא הולכת עם הספר. אני אומר פה, זה לא אומר ככה. אבקש לו הרבה קולות, כל אחד. רק זה, מה? רגע, רגע, הבנתם אותי? הדבר הזה, מה שאמרתי עכשיו, אני בכל אופן, הדבר הזה קשה בעיניי. אני משתדל לא לחתן כמה שאני יכול. כי למה אני אכשיל אותם? הנה, מעשה שהיה, מעשה אמיתי בארגנטינה. לא יודע אם בבואנוס איירס. היה בן ישיבה, בא לאיזה משפחה, שבא בארגנטינה, תהיה רב שם. קהילה פה שהייתה, הייתה כולם ירי השם, מאות, ירי השם. אבל שקהילו אותם, אין בהם ממש. בקיצור, אברך, שייר לאיזה קבוצה לא דתיים.
באנו זוג להתחתן, אמר להם, עד שאתם תעשו את החתונה בממש, יעשה חתונה כראוי. מה עשה? הלך והביא רב שיחתן אותם כדת. והביא שני עדים כשרים למהדרין. והביא בני ישיבה שישירו וירקידו ויקפיצו כמה מעלה מעלה. בקיצור, חיתן אותם כדת וכדת. כדתי. מה ההמשך? האישה הזאת, אלו דתית, כשבעלי התקוטטה עם בעליו, זה מצוי, מצוי שמתקוטטים, במקום ללכת לקבל גט, הלכה עם השם. כלומר, מי גרם לה שעברה איסור חנק, הוא אותו בן ישיבה. אבל אם אדם לא... תוכלו כזה עכשיו נחסקים. הרב, זה כל פעם שהם עושים את ה... כל פעם שהם עושים את ה... יש כמה קולות, אבל קשה, אבל קשה. אבל... אני צריך סיכום. אם עוד אחד, בכבוד. כל פעם שהם עושים מה שהם עושים, הם עוברים על זנות. אם מישהו לא מתחתן אותם. זה לא... פילגש, זה לא מישהו. זה לא מישהו. זה עדיין לא יש את זה. זה לא מדעורך, זה שונה, אבל קרה, זה פעמים מיוחדת לו. לגבי איסור פילגש, לא רוצה לדון בזה, אבל זה לא אותו איסור של אשת איש. איסור אשת איש זה חמור מאוד. אגב, בדבר הזה אני טוען. יש בזה שני איסורים, בין אדם למקום ובין אדם לחבר והשם ירחם עלינו. לפי מה שהרב אומר, כל זוג שלא חרדים, שהתחתנו שהם לא חילונים, שהתחתנו שהם לא חילונים, מספק הם יצטרכו לעשות חופה עוד פעם. עם מי שלא חיכה... אולי לא, הם היום חרדים. אולי אז הרב היה... לולי הרב המקדש, האישה הזאת לא הייתה עוברת איסור חנק. עכשיו בגללו עוברת. לא, שואל הפוך, הרב. לא, לא, טוב, הפוך או לא הפוך, מותר לי להגיד את דבריי. כבוד רב, זה לא בוודא שיהיה האיש את איש. וגם הרב לא נראה, בין איש את איש. אני מדבר באופן של ארגנטינה, ששני עדים קשרים... שני עדים כשרים, היא והבן ישיבה הזה, והתחתנו כדת וכדין. ממילא האישה הזאת עוברת איסור דאורייתא, האם זה הרב הזה עבר על איסור לפני עבר לא תיתן לך? זה לא היה צפוי, הרב. במקומות שצפוי זה משהו אחד, לפעמים דברים שלא... הרב, אז לפי זה יש מגזר מאוד גדול בעולם הקיבוצי, לא משנה מה, המתה... לפי מה שהרב אומר, אז כשרואים שתי זוגות, זוג כזה... אין לכם להמיד. אז מה? אין לדבר סוף כך. הלאה, לא. אז מה החילוק? מתי כן אפשר להבחין שאולה? כראות עיני הדיין. בסדר, זה שמה. בפשטות, מה שנראה בפשטות, המעשה הזה שעושה הרב, מעשה שטוב, מצד עצמו טוב, הכישלון, הם החליטו להיקשה. אז הדבר הזה לא הפני ולא צריכים לכשול, לא, אבל מה, רגע, אבל בתור עצה טובה, אני בדעה לא לחתן אותם. הרב, מותר לאדם להכיר אישה, לאדם שלא שומר תורה ומצוות? יפה אמרת, יפה שאלת. האם מותר, כאן הוא, עכשיו ההיכרות הזאת, הוא כבר ייקח אותה? רוב הסיכויים שיקח אותה למחוזות אחרים. שאלה להינסה. נכון עד שמתחתנו. אני שמעתי שכמה יכול להיות. אבל כמעט בטוח שלפני שמתחתנו... כמה יכול להיות להתחתנו? הרב, אם זה בשביל לבנות בית בישראל, למרות שיהיה כמה איסורים. לעשות או לא לעשות. כלומר, יכול להיות שיש בסוף המנהרה פה מצב של חתונה, אבל הדרך תהיה קצת ארוכה ויהיה בזה איסורים. לא מבין מה שאמרת. יש סיכוי שאיתך. לא להכיר ביניהם. באמת? רבי שמואל, לא בקש. בתור עצה טובה, אני אומר ככה. אם הזוג לא דתיים, אני לא רוצה לחתן אותם. ולא להכיר ביניהם גם? גם לא. טוב, נמשיך הלאה, אפשר להמשיך. רבי, מישהו מכשיר בשוגג? לדוגמה, מישהו קנה קינוח חלבי ששבת, והוא קורא לכולם חלב. זה הוא, יש לו מה?
לא, מה שאלת זה שאלה יפה. מהי הדין כאשר הנכשל שוגג, המכשיל מזיד, או להפך, המכשיל שוגג והנכשל מזיד. תראו את זה מקודם. כן, האם עוברים על פני ולא תיתן מכשול? מה גרו שביאו כנח לשבת ביחד להביא ואף אחד לא שם לב וכולם אחרי חלב אחרי התשום. מי היה מערך? מישהו רב, רב אחד. כן? לא שם לב. רגע, רב. בסדר, שוקי. תחכם מספרד, מספרד. לא בן תורה. בפשטות, השאלה, מה שהוא שואל כאן, האם יש כאן איסור דרבנן או לא? איסור דאורייתא ודאי לא. איסור דאורייתא בפשטות. המכשיל והנכשל, המכשיל, מכשיל והנכשל, נכשל. אבל מה שהוא אומר, זה שוגג וזה מזיד, אין כאן איסור דאורייתא. טוב, אני אמשיך בעניין שלי. מעדין לא נכשל. אני קורא ככה, יד מלאכי, ידוע לכם מזה יד מלאכי? רבי מלאכי הכהן, מחכמי ספרד. מה? זה ספר של כללי פסיקה. יפה, מאיפה הכרת את זה? מכיר, זה... טוב, בסדר, יד מלאכי. ספר גדול. הוא אומר כך, מושיט כוס יין לנזיר, כמו שאמרנו, והנזיר לא שתה. וכן עבר מן החי לבן נוח ולא אכל. האם עובר המושיט, משל גם קשור, האם עובר המושיט משום לפני הגב, האם נאמר, כיוון זה לא נכשל. לא יעבור. לא עובר, או נאמר, מכיוון שהמכשיל, המכשיל מה התכוון? להכשיל. להכשיל, עובר או לא. ברור מה שאמרתי. שהנכשל הוא לא נכשל בסוף. והמכשיל היה כוונה לו להכשיל? לא שתה, לא נכשל, אבל המכשיל כן התכוון להכשיל אותו. כתוב בפסוק לפני ולא תיתן מכשול, הוא נתן מכשול. הוא עבר בעצם... רצית מה שכן עובר. עובר, נתן מכשול. טוב, תשמע. איפה השאלה אם התעלם? לא, למעשה הוא לא עשה כלום. תרגע לבוא. לא, כי למעשה הוא לא עשה כלום בסוף. לא משנה. הוא לא קרה כלום. איך אמונה הוא עשה? מה שהוא אמר כאן... יש... קצת קשה מה שהוא אמר, קצת. יש ספר תורה תמימה, אתם ודאי יודעים מזה תורה תמימה, כן? הוא בנוש לערוך השולחן, הרבה פשטי. זה כמה שנים הוא תורה תמימה, אולי 100 שנה בערך, קרוב בדורנו אנחנו. הרב קהנמן היה חבר של אביו של תורה תמימה. תורה תמימה אומר, מה הפשט? לא תיתן מכשול. אם אדם שם אבן, אבן בדרך, יודע שהסומה עובר מהדרך הזאת, והייתה לו כוונה, כשיגיע, יעבור בדרך, הרי סומה, לא רואה, יתגלגל לשבור את הראש. לא את הראש, את הידיים את הרגליים. האם המכשיל עובר או לא עובר? מתי שעובר? לא עובר. ובסוף לא נפל, מה אפשר? לא נכשל, תפוס באופן שכן. האם המכשיל עובר או לא עובר? עובר, למה שלא יעבור? למה חז"ל, לא גמרות, ראשונים, לא דיברו את הדבר הזה? מה שאני יודע, כי תורה תמימה אמר את זה משם עצמו. למה לא אמרו את זה הראשונים? פשוט שעובר. הם רצו להביא עוד דוגמא, זה ודאי. היו צריכים להזכיר את זה. פשוט לא להבין את זה ככה. טוב, אני אגיד לכם. אפשר את הפשוט. תורה תמימה... כתוב גם כשמי שמתכוון לרע ולא הצליח, הוא לא נחשב כירק. לא, למה לא אמרת פשט? כמו פשט הכתוב, לבני העבר לא תיתן מכשול. זה היה מצטמצם רק למשל הזה. לא, יוסיפו, לא, יוסיפו הכל. בקיצור, אחד אמר, לא אני אמרתי את זה, אחד אמר, איך כתוב כאן? לפני עיוור לא תיתן מכשול. אם דובר כאן בעיוור, היה צריך לומר... לא תיתן מה? לא תשים. לא תשים מכשול. לא תיתן, מה זה לא תיתן? הוא לוקח. משמע לא תיתן,
דברים כמו שאמרתי, עץ הרע, דברים כאלה, משאיל לנו דברים כאלה. כך הוא, אחד אמר. מה אתה עושה? הוא עובר או לא עובר? התורה תמימה אומר, מי ששם אבן כדי שהעיוור ממש יתגלגל וישבור את הרגליים או את הראש, הוא אומר שעובר. תורה תמימה אומר פשט. מי שרוצה ספר של פשט על התורה, קרא אותו. תענוג ממש, אני נהנה ממנו. טוב, אני נהנה. אבל התורה תמימה לא כמו המהלך של לא תיתן מה שהרב אומר, ש... לא, התורה תמימה הוסיף שהפשט שלה כתוב, כן עוברים. אם האדם שם אבן ונכשל, ואדם עובר, הוא מתקבל על הדעת. טוב, עכשיו על ענייננו. אומר החזון איש, הושיט כוס לנזיר. אדם שהושיט כוס יין לנזיר, והוא לא שתה. הוא המכשיל, עשה מה שצריך לעשות, אבל הנכשל לא שתה. לא עובר. בדיוק, לא עובר. מה אתם אומרים? לא, הדוגמה הקודמת, שהאום ומדאורייתא והמחשיב מדי רבנן, אמרנו שלא. הוא אומר החזוני, נראה דאין לפני עיוור במחשבה, בלבד. הרי זה כמדליק, זה עכשיו, מדליק גדיש. הוא בא אחר, חיבה אותו. המדליק עשה איסור, אני הוא מדליק, אבל האיסור הזה לא. למה? כי מה זה? מדליק עד יש איזה איסור, השחתה, הוא לא משחית כי חיבו אותו. אומר, אם שתה, מקרי עבירה בתחילה, ועכשיו אני ממשיך, מת הנותן קודם ששתה הנזיר. הנותן מת, הרי אם אדם מת, אין שום מצוות. כבר חופשי מלב זה לפני העבר. האם עובר או לא עובר? עובר. כלומר, בשעה שההוא נכשל, ההוא לא נמצא בעולם. לא משנה, אבל התחיל את מלאכתו, כמו אז רק חץ. לפי העבירה, מה שאמרנו בתורה תמימה, שממתי שהוא עשה אותה הוא כבר, לא משנה. לא, טוב, אני לא דיבר בזה בקשר, רבי עקיבא. הוא שלכאורה, באבן הוא נכשל. לא, לא, מה נשאל? שמה דיבר על מעשה בפועל, ההוא נכשל בכל מכל כל, רק האם שייך גם כן פשוטו כמשמעו, זה מה שחידש. בקיצור, חזון איש אומר, אני הבאתי את דבריו, הוא אומר, מדליק את הגדיש, הוא מת. הוא אומר כאן, אם בא אחר וחיבאו, לא. אני עוד פעם, אפילו מת הנותן, קודם שאתה כבר חופשי, מילה עבדה לפני העיוור, למה חופשי? מת. מת, יש לומר, מן התורה או מדרבנן, לפני שהנזיר שאתה מהכוס, אני עוד פעם חוזרת על הלשון שלו. הוא מן נקרא עבירה בתחילה, אפילו מת הנותן קודם שדה. מה זאת, מה הוא רוצה לומר החזוני לפי דבריו? אף על פי, הוא לא נכשל. אלא על מה מחייבים אותו? על איזה מעשייה. אני לא, לא, לא. לא מחשבה, אלא על המעשה. אבל איזה מעשה? אף על פי שהוא לא נכשל, זה שראובן עשה לשמעון, שמעון לא נכשל. או ראובן כשמת, אם מת ראובן, אני מקווה שאין לך את כל מיני אורגן ראובן. לא, עבר, לא פה. מה? לא נמצא. אז היה לנו את הבעיה. אז בקיצור, אם מת ראובן, הרי פתאום למצוות. האם כאשר מת, הרי מתי כישלון היה? אחרי המיטה. אחרי המיטה, האם עובר או לא עובר? אני קורא עוד פעם לעשות חזון איש. יש לעיין, ביסו לפני עיוור, הושיט כוס לנזיר ונמלח ולא שתה. נראה דאין לפני עיוור במחשבה לחוד. אין לפני עיוור. אבל נתן, זה לא עד מחשבה. הרי זה כמדליק גדיש. הוא בא אחר, חיבה אותו. ומי הוא? אם שתה, אם שתה, מקרי עבירה בתחילה. אף על פי שאם הוא הושיץ, ובסוף הוא שתה, אף על פי שבינתיים, אפילו מת הנותן, אפילו מת הנותן. עובר. כלומר, בבינתי של מעלה,
כשהוא בעל בית דין של מעלה, אומרים לו, נשאת ונתת באמונה, עסקת בתורה, אז מה רבי סנהדרין? אז יכניסו גם את הדבר הזה. זה למד מה שיש ברירה? ההלכה היא שאין ברירה. קלה, שאין ברירה. אבל כולי מה שאני יודע לי, לגבי ברירה, בדאורייתא יש לחוש על ברירה, ודרבנן לא. זה מה שאני יודע. פה יוצא לכאורה שתירה בין הדבר. מה החילוק? אם, אם, אם הוא מת, פלוני, עדיין, עדיין הוא עובר. אבל הוא כבר היה חופשי מן המצוות, אז זה נחשב שהוא עשה גם בלי המת. לא, בשעה שהוא עשה את המכשול, יפה אמרת. בשעה שהוא עשה את המכשול, הוא היה חי. האם המכשיל הזה, אז היה חי. כבר עברת עבר. התחיל לעבור, אף על פי, שהוא לא עבר במציאות, למה לא עבר במציאות? כיוון שהוא מת. כיוון שהוא מת, אז החזון איש אומר שכן עובר. החזון איש אומר שכן עובר. זה כמו זורק חץ לכלי. שאם הוא רק במחשבה לא נחשב, אם הוא עשה ולא... לא, לא, טוב, טוב, יפה, אמרת. עכשיו אני עוד פעם חוזר על החזון איש. החזון איש אומר כך, איסור לפני עיוור, זה החזון איש אומר גם, אין איסור לפני עיוור במחשבה. אלא בפעם, מה זה במחשבה? אם הוא בנה... יפה, אמרת. למה? החזון איש אומר, אין איסור לפני עיוור במחשבה. המכשיל התכוון להכשיל אותו, לא שתה. הרי זה כמדיק גדיש, הוא בא אחר וחיבהו, חיבה אותו. מה הדין עם הדבר כזה? לא עובר, אז גם זה. מיהו, אפילו מתנותן, מיהו, אם שתה, אם שתה, שתה הנזיר הזה, מקרי עבירה בתחילה, אפילו מתנותן. קודם שאו שאתה. לא מקבלים, טוב, זכותכם. זה לא תלוי בברירה או אין ברירה? כאילו, כאן יש, אתה לא עומד להכשיל. בשעה שהוא נכשל, אין המכשיל בעולם. אבל הוא יתברר למחות את חייו. טוב, אתם יכולים להקשות. אני אמרתי את החזון איש, זה מה שלמדתי. החזון איש אומר במחשבה, הכוונה שהוא שם ועוד לא נכשל או עוד לא שם. אני מבין שבמחשבה זה עוד לא עשה שום פעולה. הוא רצה לעשות. אני חוזר עוד פעם. הוא אומר ככה, איסור לפני עיוון לא שייך במחשבה. מה זה מחשבה? בלי מעשה? זהו, בלי מעשה או בלי שיקרה המקרה. אז הוא מגדיר מה זה נקרא במחשבה. הוא אומר שהוא נצא, הוא לא שתה. הרי זה... זה מחשבה, זה מעשה. זה שם... כן, רבי סך. אומר, הזה כמדיק גדיש, בא אחר, חיבה אותו. מי הוא? אומר, אם שתה, מקרי עבירה בתחילה. אפילו מתנותן. זה החזון איש. מה זאת אומרת כשמתנותן? בשעה שהוא שתה, המכשיל לא נמצא בעולם. האם עובר או לא עובר? עובר. הוא אומר, החזון איש כן עובר. טוב, אני רואה שלא חשבתי לגמור את היום, היום את כל השיעור. אולי דבר קטן, חנות בדבר המצויים. קודם כל דבר קטן, אני אומר אותו, אישה שהולכת בכיסור ראש ברחוב. כיסור ראש. כיסור ראש. לדעתי, עושה קידוש השם. כל מי שרואה אותה, אומר האישה הזו דתית, מאמינה בבורא, בתנ״ך, זה קידוש השם. טוב, עכשיו, מה הדין אישה שהולכת בבגדי פריצות ברחוב? האם עוברת על לפני עיוור לא תיתן מכשול? הן לא מודעות לזה, אבל די. הן
בכלל לא... לא, זו מודעות, זו מודעות. אז איך אפשר להשאיר? לעצם העניין. למה אתה חושב שאני לא פשוט ככה? הם לא מודעות, עזוב. הוא אבות שאירו אותה, מה לא? ודאי שכן. הם לא שוקד בפיר, איזה שוקד? לא היה לך, היא כאילו... לא חושבות על הלכה, אני חושבות שכולם יראו אותה. לא, אני אומר להם, בעצם בעיה שאתה לא, לא, זה כל מיני. מה היה לי? דעתי יכול להיות, אבל מצד השני, מה? זה לא חושב שבא. לדעתי שיכול להיות שזה כן יהיה נעבר, אבל מצד השני, מה אם היא אישה צנועה? מה אם היא במקום שנשים עם פאה כזה, זה יפה, זה נחשב להיות יפה? יש מקומות כזה. טוב, אתה מוחץ אותי. טוב, כיוון שהזמן רץ, מה שהוא אומר, אני אגיד דבר שכולם כאן התרגזו. אני לדעתי, אני אומר את שלי, לא חייבים לקבל את דעתי בדבר הזה. אישה שהולכת בפאה נוכרית, היא עוברת על לפני ועוד סתם חשוב. עד כאן זהו.